פגשתי את הדודה שעליתי, אחות של חמתך. וככה התפרצה בבכי, אז אני קצת מכילה שנכנסתי ככה, לא, אני יש לי, אני מודה, אני יש לי איזושהי בעיה. אני לא יודע לנחם. קשה לי בניחום אבלים, כי אני... קשה לי, אני מודה, זה דבר שמאוד קשה לי. ו... אתם חווים את זה עכשיו כאן, אבל לצערי, אני חווה את זה פעם ביומיים, להיכנס לאנשים הביתה ולראות הורים שקברו ילד. זה קשה. יש אנשים שהתרגלו ל... אתה יודע, קברן התרגל לקבור, ומנתח התרגל לפתוח את החזה של האדם. ואדם בחדר טהרה רגיל לשטוף גופות. ואדם שבא לבית אבלים צריך להיות רגיל לדבר לאבלים. ואני... חילה ממכם, אבל אני עוד בהיותי שרק חזרתי בתשובה בשנה הראשונה, נפטרה אחות של חבר טוב שלי, מימון חלפים, אדרי ומימון בחדרה, ואני רק חזרתי בתשובה. אז אתה יודע, אדם שחזר בתשובה, אומרים לו, בוא תגיד כמה מילים, הייתי בשנה הראשונה שלי. אז אתה יודע, עם זקן קצוץ, אדם שהבוקר עובד בבניין, בערב הולך לקיים כמה מצוות, לשמוע שיעור תורה, ביגדיל תורה. אז באתי לשם ודיברתי דברי תורה, וגם שם היה קשה. ושנים שאני בא לבתי אבלים ומדבר, במיוחד בשבע שנים האחרונות, שאתה נחשף הרבה יותר. אני אגיד לכם את האמת, אני לא התרגלתי לזה. זה לא מה שאני רגיל ואני אומר קל לי, אני מודה. שלא נתרגל, כן. והקושי היותר גדול זה שאתה מכיר את הבן אדם. זאת אומרת, אתה מכיר את ההורים. אתה מכיר את האנשים. אתה מכיר את הנפשות שרגע לפני שנפטר להם ילד האכילו אותך כאן. מזגו לך, בישלו לך, ופתאום אתה... משמחה מגיע ליגון, לעצב. אתה משיעור תורה שהיית לפני ומסרת וכולם שמחו בשיעור, התרגשו, התפעלו. אתה פתאום מגיע למקום שאתה אומר, רגע, אני אתמול הייתי כאן. אתמול הייתי פה. והיה פה שמחה אחת גדולה. והיום אתה נכנס ויש פה עצב, אולי שלנו זה יעבור שנצא מכאן. אנחנו תכף נצא מכאן, ואני ממש בכנות אומר לכם, אנחנו נצא מכאן וכל אחד ימשיך את החיים שלו. אני, זה יחב לי כמה רגעים, אני אזכר בזה בשיעורים הבאים, אני אספר לילדים שלי מה חוויתי, מה ראיתי, אבל זה יעבור לי. מי שנשאר עם זה, זה המשפחה, זה האחים, זה האחיות, זה הדודים, הדודות, ועל אחת כמה וכמה הכי כואב זה ההורים. אני לא יודע לנחם אנשים שאיבדו ילדים, חילה. אני יכול להבין אנשים שעשו מעשים, היו במקומות מסוימים, אני הייתי שם. אני יכול לקרוא לכם מדרשים על רבי יוחנן, אני יכול לקרוא לכם על אבא שלקח את העצם של הבן שלו, עצם של ילד עשירי. ובא לבתי אבלים של הורים שקברו ילדים ואמר להם, הנה, אני קברתי 10, אתה קברת רק אחד. אני לא הייתי שם. אני לא רוצה להיות שם. אני לא יודע. אני לפני 5 שנים הייתי בטורונטו. ושנתי צלחות של אבא שלי, דודה שלי. העברתי שם... סוף שבוע מטורף בזיכוי הרבים, שיעור תורה בן פורטה ליוסף, מוצא שבת שיעור,
באמת סבב מדהים שהייתי גם מיאמי, גם ניו יורק וגם טורונטו. וזכיתי ללכת לנחם אבלים גם שם. אומר שלמה המלך, טוב בו אל בית אבל מאל בית משתה, כי זה סוף כל האדם והחי ייתן אל ליבו. אז בדודה שלי הייתה איתי, בדודה שלי היא באמת כמו אחות, והיא לקחה אותי למקום הזה. ואני זוכר שנכנסתי לשם והתחלתי לבכות. ואז שיצאנו היא ניסתה לנחם אותי, כי עם כל הכבוד אסור לגעת אחד בשני. אז היא אמרה לי, רונן, אתה לא יודע לנחם אנשים. לא נפגעתי. הייתי באילת לפני שנה ומשהו, אמא קברה את הבן שלה. ואחר כך קברה גם את בעלה. בתוך שנה קברה גם בן וגם אמא. הגעתי לשם, החזקתי מיקרופון, טיסה לשדה, המתנה. טיסה לילת, המתנה, הגעה וחזור, שעות בשביל 20 דקות שלא עמדתי בזה. אני לא חושב שיש מישהו שיכול לנחם הורים שקברו ילדים, מחילה. אני לא חס שלום, לא בא להחליש דעתם של אף אחד. מאמין שיש מרצים שעושים את זה מצוין. אבל אני לא חושב שמישהו יכול להבין את הכאב של ההורים האלה. אני רק חושב שאם יש משהו לדבר עליו היום, שלפחות אני באתי, זה מה השארנו כאן. אנחנו גם יום אחד לא נהיה פה. אנחנו לא נשאר כאן. הדבר הכי קשה בעולם זה להגיע למקומות של שכול, של כאב, של עיבוד. הגמרא אומרת, אדם מאבד הכל, הכל בעולם, ואין לו על מה לפקוט על זה. הכל תאבד, אל תבכה. אנשים, אתה רואה, בתקופה הזאת איבדו את הזקן, גילחו בשביל לשים את המסכה, כי עובד בבית רפואה. ואתה רואה שאנשים איבדו הרבה דברים, איבדו המון דברים, המון דברים איבדו אנשים, המון דברים איבדו. אבל אומרת הגמרא פשוט, כל דבר שאתה מאבד בחיים יכול לחזור. כל דבר בחיים שאיבדת יכול לחזור אליך. יש רק דבר אחד שאם איבדת אותו לא חוזר אליך, וזה בן אדם. זה אם קברת אותו הוא לא יחזור אליך. זה אם קראת על האדם הזה קדיש, הוא לא יחזור אליך. ואנשים יום יום בוכים על דברים שהם איבדו, אבל לא על אנשים שהם איבדו. ואני אומר, לנחם, אני לא יודע. להבין את הכאב, לא מבין. מודה גם לא רוצה, לא מאחל לאף אחד להבין. אבל דבר אחד אני יודע, שאת הכאב של האבדה, של הפרידה מהחיים האלה, כולנו נחווה. כולנו נעבור. כולנו יום אחד לא נשאר בעולם הזה. והשאלה היא מה לקחנו איתנו. ויש לנו שלמה המלך, החכם מכל האדם. קהלת זין פסוק א', טוב שם משמן טוב. ויום המוות מיום היוולדו. לוקחים איתנו את המעשים הטובים. את השמן. לא את הבית, לא את הכוס היפה, לא את הרכב המדהים, לא את השעון על היד. לוקחים את השמן. מי זה השמן טוב? זה המעשים. מה זה שמן? שמן זה מחליק. המעשים שהחלקנו לאנשים, הבלגנו לאנשים, מחלנו לאנשים. אם היה להם קשה, שמנו להם שמן, שיחליק, שיהיה להם קל יותר. המעשים שלנו. טוב שם משמן טוב. ויום המוות מיום היוולדו. אדם שנפטר הולך לנחלה שלו, לעולם, לאמת שלו, לשקט והשלווה שלו, למקום הבטוח שעכשיו הוא נמצא שם. אנחנו עדיין בסחרור, בשקר, במרמה, באנשים הבוגדניים, באנשים החצופים, החסרי הכרת הטוב. אנחנו עדיין כאן סובלים יום יום, שעה שעה. השאלה מה לקחנו איתנו?
מה השארנו אחרינו? מה השארנו? בן פורת יוסף, אני מאוד מאוד מאוד, זה לא סוד, אני אומר את זה בהרבה הרבה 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 שיעורים שלי, אני מאוד מחובר לקהילה הגרוזינית, מאוד מאוד מאוד, בעמקי נשמתי ונפשי. אני דורש בבתי כנסת של הגרוזינים בכל מקום בארץ. זו קהילה מיוחדת במינה, אני לא יודע, מי שלא ראה את הבתי כנסת שיש בגרוזיה, אני חושב שהוא לא ראה את הקודש, הוא לא ראה את הדבר הצנוע הקדוש מימיו, הוא צריך להיות שם כדי לראות על מה אני מדבר, מה זה קדושה שנשמרה מאות שנים. זו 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 מסורת, זו זה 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 אהבת השם, זה אהבת השם בלי תנאים. זה אנשים שיש להם אין להם, אם זה לתורה כך. זה אם זה זה, אם יש השכרה וחסר משהו תבוא, אין לי, אבל כך מה שאין לי כך. יש לי אין לי, אם זה לתורה כך. אני במו עיניי ראיתי, אני ישבתי עם הזוג המדהים הזה, אבא והבן, מישה ויצחק, מיכאל מירלשווילי והבן שלו, כמה פעמים ישבתי איתם, בבת ים ישבתי איתם, ישבתי ממש לידם וראיתי אנשים עם פנים למטה, עם צניעות, עם ענווה. ראיתי את מי שלא מדבר מילה, אם מחזיק מיקרופון, מדבר רק על שבחי השם, רק על אהבת השם. ראיתי את הבן שלו יצחק, איזו אהבת השם. אתה יוצא משם ואומרים לך, אתה יודע שאלה שהיו לידך, אתה יודע, כל הסעודה, כל המצבה, כל השיבה, כל השנה, כל הזה, זה הכל הם. באהבה. באהבה לא רוצים, הכל למען השם. עיניי ראו ולא זהו, אוזניי שמעו, לא אחר. יש לנו אנשים שאני מכיר אותם מהעדה שהם, רק תגיד לי, יצרה קריחה לי, רחלי בטוניה שבילי, הרבה, אני לא רוחה שלום, לא רוצה להחסיר שמות מאנשים, אבל אם זה תורה, אני ראשון, אני ראשונה, לא צריכה, חודש הבא יהיה, אני רק כך, שיהיה עוד שיעור, שיהיה עוד משהו, שלא יחסר משהו, שהקדוש ברוך הוא לא יגיד, יכולתי לתת, לא, זה לא להאמין. אז בעזר השם ידברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מלדי מיטב אמן ואמן. אנשים בלייב כרגע צופים בנו, והם לא צפו בכמה דקות שדיברנו ככה, כמו משפחה אחת פה, ממש כמו משפחה אחת. מאמין שבשידור החוזר ככה הם יראו את מה שהם לא זכו כרגע לראות, אבל אני רק אסכם בקטנת מה שככה אמרתי, אני משתדל לא להגיע לבתי אבלים מהסיבה שאני מתפרק שם, למרות שאני מגיע פעם ביום, פעם ביומיים לפחות, ולמרות שאני מגיע, אני כל פעם שאני יוצא אני מחדש אני נכנס לצער, במיוחד שזה הורים שקברו ילדים. אז גם כאן בערב הזה אנחנו יושבים פה, פטירה של ילד, פטירה של הגיס שלך, אח של אשתך, הבן של כולם פה, האחיין של כולם, יושבים פה בחודש שלו. ואני אומר את זה גם עכשיו, הוא לא כאן, אבל מה הוא השאיר כאן? מה אנחנו נשאיר כאן שלא נהיה כאן? ואתמול בבאר יעקב דרשתי דרשה של שאנחנו מתכוננים להכל בחיים, אבל לא ליום הכי בטוח, וזה יום המיטה. אדם מכין את עצמו לגן, לבית ספר, לאוניברסיטה, לצבא, לישיבה, לחתונה, להורות, ללידה. אדם מכין את עצמו להכל, אבל לא ליום המיטה. ויום המיטה זה היום הכי בטוח בחיים. זה היום שאליו כולנו מגיעים. ואף אחד לא יודע מתי יוליד יום ויגיע גם היום שלנו. אף אחד לא חלם שאותו בן שלכם יצא ולא יחזור הביתה.
אף אחד לא חלם שהיום הזה כל כך מהר יגיע. והשאלה היא מה הלכנו מכאן? עם מה יצאנו מכאן? ואומר הזוהר הקדוש, כותב הזוהר הקדוש, בלך לך דף אינטט, שאדם נפטר מן העולם, מגיעים אליו שלושה מלאכים. אחד שאומר לו, אני מלאך הזכויות שלך, אני באתי לשמור עליך. ואחד מלאך שבא לפרוע את החובות שלו, ואומר לו, אני בשפה שלנו מקטרק שלך. והמלאך השלישי בא לאמת שהוא לקח אותו בזמן הנכון, ברגע הנכון, בדיוק בזמן שנקצב לו מיום היוולדו. פעם שמעתי מישהו שאומר, נסה לנחם אבלים. ישבתי לפניו, הוא ניסה להסביר למה הילד הלך ולמה ככה זה קרה. קטונתי מלזלזל באנשים אחרים, אני לא מזלזל באף אחד אף פעם. אם יש מישהו שהוא קטן מכולם זה אני, אבל הזדעזעתי. בנים של צדיקים נפטרו, בנים של רשעים נפטרים, ילדים יפים ופחות יפים, טובים ופחות טובים, צדיקים ופחות צדיקים נפטרים. אף אחד לא יודע מה סיבת הפטירה באמת של אדם בחיים. אל לנו חס ושלום אי פעם לשפוט למה אדם נפטר מן העולם. הזמן של כל אחד בעולם הזה קצוב. אבל יש שאלה אחת שהגמרא אומרת, יש דבר אחד שלמה המלך אומר לנו, מה לקחנו איתנו? עם מה יצאנו מכאן? מה השארנו אחרינו? מה השם שלנו? האם התאבנו? האם עשינו רע לאחרים? האם כיבדנו? או האם רמסנו אחרים? איך יזכרו אותנו? איך יזכרו כל אחד ואחד מאיתנו? אתם יודעים, אני אמרתי את זה גם לפני, אני שומע הרבה אנשים שבוכים, במיוחד בתקופה הזו. אחד בוכה, איבדתי עבודה. אחד בוכה, איבדתי את המשרה. אחד בוכה, איבדתי לקוחות. אחד בוכה, אומר זהו, התקופות היפות, הן יותר לא חוזרות. אחד בוכה, אומר לי, הלך לי הבית. אחד בוכה, אומר לי, איבדתי עכשיו 100,000 קדימה. אחד בוחר אומר, הלכו לי עסקאות. אחד בוחר אומר לי, התחתנתי עם 14 אנשים. אחד בוחר אומר לי, איזה בר מצווה עשיתי לבן שלי מול הכותל, אכלנו גרעינים, אני יודע. אחד, כל אחד בוחר בבכי שלו. אני שומע הרבה אנשים בוחים בתקופה הזו. אני אגיד לכם את האמת, אני כואב לי על כל הבכי של כולם. אין בכי של אדם שהוא בוחר ולא כואב לי. ברוך השם זכיתי להיוולד להורים רחמנים, שמכל דבר בוכים ומצטערים. אני אגיד לכם את האמת, אחרי שנכנס לבית כזה, אני אומר חבל שבכיתי. חבל שהם לא באו איתי לכאן. חבל שלא באו איתי עם הבית שהם איבדו. חבל שלא באו איתי עם המשרה והאוטו שלקחו להם. חבל שהם לא עלו איתי לכאן. חבל שהם לא באו לפה לבית של מאיר ונטלי. חבל שהם לא יכולים לשבת מול האבא ואמא האלה שאיבדו את מה שלא יחזור להם בחיים. אומרת הגמרא, כל דבר שאיבדת בחיים יכול לחזור. יש דבר אחד שאם איבדת הוא לא יחזור. זה אדם שקראת עליו קדיש. אם יש דבר שאומר בורא עולם, אני יכול להבין את הבכי שלך, זה שאיבדת מישהו שהיה חשוב לך בחיים. אבל כל דבר אחר שאיבדת, דע לך שהוא לטובתך. הכל לטובתך בחיים, גם זה לטובה. אבל לבכות על דבר שאיבדת ויכול לחזור, זה בכי רע. כמה אני נמצא עם אנשים, אני אומר להם, תכבדו את ההורים. תשאירו זיכרון טוב שהייתם ילדים טובים. תשאירו טעם טוב שמחר שההורים ילכו, שלא פגעתם בהם בחיים. אתמול הייתי בשיעור בבאר יעקב, המזמינה של השיעור באה אליי ואמרה לי, הרב, אבא לפני שלושה שבועות נקבר. כשהייתי ילדה,
הייתי ילדה לא פשוטה. עשיתי קצת, אולי ציירתי, אולי קצת פגעתי, היום אני מבינה מה זה כיבוד הורים. אני מבינה שלא הייתי, לא הייתי כל כך בסדר. אמרתי לה, והיום? יותר אני חוזרת בתשובה, אני מתחזקת, אני מבינה כמה פספסתי, איך בא לי להגיד לאבא, איך בא לי... אמרתי לה, עכשיו זה הזמן. הגמרא במסכת קידושין כותבת שכיבוד הורים גדול זה יותר מחייהם במותם. בחיים, האבא לא רואה מה אתה עושה. במיטה שלו, כל מה שאתה עושה, האבא רואה. וגם מקבל שכר על זה, ככה כותב הראשית חוכמה. עם שלשלות של ברזל, קוראים לאבא, אומרים לו, תראה מה השארת בעולם, זה מה שהשארת? איזה בושה השארת בעולם. זה כל מה שעושה, עושה רע לאחרים, זה הבושה שלך, זה אתה חינקת אותו, אתה גידלת אותו. וכך גם הפוך. קוראים לאבא, אומרים לו, בוא תראה איזה דבר טוב השארת, כמה הוא מטיב, כמה הוא מתקן. ילד יכול לתקן את האבון של ההורים שלו. ילד יכול לתקן את מה שההורים שלו פגמו. מה השארנו כאן? היא אומרת לילדים, תכבדו את אבא ואמא. הם ילכו, לא יחזרו. אחר כך אתם תצטערו, כי אנחנו אנשים בטבע שלנו, אנחנו מעריכים רק כשמאבדים דברים. במיוחד שזה הורים. כמה אני אומר לאנשים, תכבדו, תכבדו. יש מדרש, אני מביא אותו, כל הזמן מביא את המדרש הזה. כל הזמן מביא את המדרש הזה. המדרש הזה מביא שרבי נכנס לסוכת אבלים. נכנס לסוכת אבלים, אני אומר לכם, מי שלא שמע את זה, שישמע את זה, אולי ישכח את זה בחיים. זה המדרש הכי מרגש, הכי יפה אי פעם. אני כל סוכת אבלים אני מביא את זה. רבי נכנס לסוכת אבלים. הוא נכנס, נעמד, כולם עומדים, כולם מכבדים, אמרו לו, רבי, דבר. רבי מתחיל לדבר, מתחיל לדבר, מתחיל לדבר. רבי חנניה בן הקשיא אומר, אחרי רבי חנניה כולם קמים, קוראים קדיש. רבי אמר, מן השמיים תנוחם, הוא יצא. מספר רבי, אני ראיתי שם את האבלים יושבים על הרצפה. עם חולצה קרועה, קמים, קוראים קדיש, וחוזרים לשבת על הרצפה. אומר, זה מה שאני ראיתי. אומר, ובאותו יום שקברו את הילד, והייתי שם בסוכת אבלים הראשונה, הייתה עוד סוכת אבלים. שגם אליה נכנסתי. זה היה שתי רחובות ליד, הוא אומר. הוא אומר, ושם באתי, דיברתי, אמרתי, רבי חנניה, הוא אומר, אמרו קדיש ויצאתי, והוא אומר, גם שם ראית את הדבר. שתי סוכות אבלים שונות, אבל אותם מנהגים, אותם הלכות. יושבים על הרצפה, חולצה קרועה, קמים קוראים קדיש, חוזרים לשבת על הרצפה. אומר אותו דבר, ביום הראשון, ביום השני, בשבעה, בחודש, בשנה. אומר רבי, 70 שנה ראיתי שתי סוכות אבלים, ראיתי שתי משפחות אבלות, שאותם מנהגים, אותם הלכות. אומר, אבל דבר אחד ראיתי הבדל גדול. אומר, בסוכת אבלים הראשונה, זה היה ילד שקבר את אבא שלו. ושם ביום השני ראיתי עדיין שכואב לו, ביום השלישי כבר עובר לו, ביום הרביעי כבר מצחיק לו, ביום החמישי הוא כבר מחכה שיגמר השיבה שלו. ובשיבה הוא יוצא ושואל אותי, רבי, מתי מתגלחים? מתי מסתפרים? מתי כבר אפשר לראות סרטים? אומר, ובחודש ראיתי אותו מהר רץ, מתגלח, מסתפר, גוזז, מתגנדר, ואומר, רבי, מה, שנה חייב לחכות, אי אפשר לקצר? ושעובר את השנה הוא חזר לכל העבירות ולכל הסרטים שלו מהר. הוא אומר, זו הייתה סוכת אבלים ראשונה שהייתי בה. הוא אומר, השנייה שתי רחובות ליד, זו הייתה סוכת אבלים של אבא שקבר ילד. הוא אומר, שם ראיתי בכי ביום הראשון, ביום השני, ביום השלישי, בשבעה ראיתי בכי יותר גרוע. הוא אומר, בחודש הבכי לא פסק. הוא לא חיכה לא להסתפר, לא לגזוז, לא להתגנדר. ובשנה הוא ישב ואמר שהחיים שלי אינם חיים יותר. הוא אומר, 70 שנה אבא ואמא היו בצער. הוא אומר, ולמדתי דבר קטן אבל גדול. אמנם ההלכה אותה הלכה, המנהגים אותה מנהגים, הקבורה אותה קבורה, אבל ילדים לא אוהבים את ההורים גרם ממה שההורים אוהבים את הילדים. הילדים אין להם טיפת אהבה להורים מה שההורים אוהבים את הילדים.
ילד מאבד אבא, הוא שוכח. זכר מדי פעם, עושה טובה, עושה הזכרה. אבל אבא שקבר ילד עד הקבר שלו לא שוכח. חייו, אומרת הגמרא, אינם חיים. טוב מותו מחייו. אז מי יכול לכם? איזה דרשן יכול לבוא להסביר למה? איזה מרצה או איזה בבא יכול לבוא להגיד למה? אף אחד בטח לא בדור הזה. מה שאפשר כן לדרוש זה להתחזק. זה לקבל על עצמנו יותר. להיות יותר טובים אחד כלפי השני. יותר נאמנים אחד כלפי השני. לא לזרוק אחד את השני, לא לכפור אחד בשני, לא למחור אחד את השני, לא להלשין אחד על השני, לא לרמוס אחד את השני, לא לדרוך אחד על השני, לא לסמוך ברע של אחד של השני. כי מה לוקחים איתנו? טוב שם משמן טוב. לוקחים איתנו את השם שלנו. עכשיו מה יש פה חוץ מאוכל? זיכרונות. ככה אומרת הגמרא. חוץ מזה שבאבלים, האבלים אוכלים, האבלים יותר מה שאוכלים נזכרים. עכשיו זוכרים מי היה הילד הזה. אנחנו יום אחד נלך מכאן, גם אנחנו. היום הכי בטוח בעולם זה יום המיטה. מה יזכרו לנו? מה יזכרו לאדם שחס ושלום היה יחצן מסיבות? מה יזכרו לו? שיכניס בנים, יכניס בנות, שידל למעשים אסורים. מה יזכרו ליחצן מסיבות? שעשה בשבת פליקים, זיקוקים, בומים, די-ג'יים, מה יזכרו? שירקיד אנשים? הרי הוא לא שמח אותם, הוא גמר אותם. שמחה זו, מה היא עושה? זו לא שמחת הלב האמיתית. רוב האנשים שולחים לדיסקוטקים וברים, הם קמים בבוקר מסכנים, עם צער בחיים, עם עצב ממה שבלילה הם רואים. מה אחד יחצן עכשיו שנפטר יחצן מסיבות, היה די-ג'יי לכל מיני אירועים של פריצות ועריות, מה? מי יזכור אותו? מי ילך לקבר שלו לקרוא עליו פסוק? מה יגידו עליו? מה יכתבו על המצבה שלו? איך נזכור אותו? אדם שקצת יקבל דעת יגיד, זה הרסתי את החיים. זה גמר אותי, זה הרסתי את הלילה, הרסתי את היום. אבל אדם שהלך להביא אוכל למסכנים, אדם שאם היה חסר לך, הוא ישלים לך כדי שלא ייקחו לך את הבית, שלא יבוא כונס נכסים, כל החיים נזכור את זה שהוא יצא לנו את הבית, שבזכותו יש לנו בית לילדים. איך יזכרו אותנו? למה חושבים על הכל ולא חושבים על היום האחרון? אנחנו נלך מכאן, מה יגידו עלינו? אני כבר לא מדבר בשמיים אם עשינו תשובה, לא עשינו תשובה, מה יהיה השכר והעונש שלנו. מדבר פה, איך יזכרו אותנו? מי ירצה בכלל לזכור אותנו? מה יגידו, מה ידברו עלינו, מה ישארנו? כמה בנות באות לי בוכות, אומרות לי, הרב, אני לא ידעתי אם אלוהים יסלח לי. אני, יש לי סרטון ששלחתי למישהו והוא לא רוצה למחוק. ועכשיו אני חוזרת בתשובה ואני מבינה, אוי ואבוי לי ש... אם חס שלום הוא יפיץ את זה הלאה, וזה יגיע למקומות, לא מקומות, ואני מחר אתחתן, ויגדלו לילדים שלי, יראו להם מחר מי הייתה אימא לפני שקיבלה דעת, איזה בושה, איזה בושה, מה אני עושה? אחד כזה שמחזיק סרטון, ובידיעה שיש לו סרטון, ידיעה שיש לו, והוא לא רוצה למחוק, לך למשטרה דחוף, עכשיו. זה מצווה ללכת, למסור אותו. חובה למסור, זה חולה, זה אסור שהוא יישאר על האדמה הזו. אנשים לוקחים ילדות, תורסים להם את הנשמות, מתעללים בהם, משחקים בהם, שקרים אותם, חרדתים אותם, עושים בהם מעשים, זורקים אותם. מי הסכמה זה? מי אתה בכלל? מחר תיפטר, יגידו, ברוך שפטרנו מזה. אבל מצד שני, אתה רואה אנשים, ארגון לאבא, ארגון קדוש, בנצי, וכל ברוך, בן, כל הבן גביר, כל החבר'ה האלה, כל יום לוקחים ילדות מהכפרים, מוציאים אותם, מביאים להם בית. עכשיו אחת כזאת, במקום לחיות בכפר עם מוחמד, במקום לחיות בכפר ולגדל כל מיני... עכשיו יש לה פתאום בית, משדרים לשידוך, בא בחור, משתדך איתה, מתחתן איתה, מביא את הילדים, משתבח שמו. גם האלה שגדלו בתור מוחמד, הם יהודים, זכו ליהדות בחיים. מי עשה את זה? בן אדם, שבמקום להרוס ילדות, בנה ילדות. ככה הזכרו לו את זה. בן ציגו ייפטר מן העולם, מה הזכרו לו? שהציל בנות בישראל.
ולא שבר את לבבות ישראל. מה שזוכים זה טוב שם טוב. טוב שם משם אין טוב. מה הזכירו לך זה את השם טוב שלך בזכות מה נמנע? בזכות השמן שלך. בזכות מה שגרמת לאנשים להיות חלקים. להחליק שיהיה להם קל בחיים. מה הזכירו לך ששמת גלגל מקל בגלגלים? שדאגת שאנשים יהיו נופלים? לא, אומר שלמה המלך, קהלת זין א', טוב שם משם אין טוב. למה דווקא שמן? כי שמן מחליק. שמן זה דבר שתמיד, תמיד צף. כולם יהיו למטה, אפילו המים למטה, השמן יצוף. הוא לא מתחבר לאף אחד. שים לו יין, שים לו וודקה, שים לו מה שאתה רוצה, שים לו קוקה קולה. שים טיפה שמן, תראה את השמן מפריט עצמו מכולם. אני לא קשור אליהם, אני שונה, אני של השם. שמן משחת, אני של הקודש. ניפטר מחר, לא נשאר פה, אף אחד לא נשאר כאן. איך יזכרו אותנו? אנשים בוכים, איבדתי כסף, הלכתי זה, הלכתי בית, הלכתי זה. בוא תראה אבא שאיבד ילד, הוא מוכן שיקחו לו בית, שיקחו לו את הכל, רק תחזיר את הילד. לא מבינים את זה. מה, אין, נשארתי בלי עבודה, מה, אני מתנחם, גם יש עוד מיליון כמוני, אבל אני, אתה יודע, אני קשה לי, התרגלתי, אין לי, הילה... בוא תראה אבא שאין לו ילד, הוא מוכן שיהיה רעב, רק תחזיר לו את הילד. מה לך אומר את הגמרא בחייה? על מה אתה בוכה? יש דבר אחד שאם אתה בוכה עליו אני יכול להבין, שחייך אינם חיים, זה אם איבדת את הילדים, אבל אם איבדת משהו אחר הכל חוזר. אומרת הגמרא בכתובות אפילו אישה, היום כתובה, מחר גט, הלכה, מחר באה חדשה. אבל אם היה לך גם 30 ילדים, כל אחד זה היה יהלום. אם הוא חוזר ילד אחר זה לא תחליף יותר, זה לא תחליף. אין דבר כזה, עכשיו נביא ילד חדש, הוא לא, הילד הזה, זה, כל אחד יחיד ומיוחד, זה אין. לפעמים אני אומר לאנשים, בואו איתי ללא, עזוב אותי בית אבלים, תן, רוצה להיות בשמחה, צודק, תהיה בשמחה, אבל לימים של עצב, לימים, איך בחוץ אומרים, לירה לבנה יום שחור, לימים של עצב, בוא תתחזק בזה, שתראה מה אנשים איבדו. יותר חשוב משמחת חתן וכלה. בטח, מה, כתוב, טוב בוא אל בית אבל, מי אל בית משתה? כי זה סוף כל האדם והחי ייתן אל ליבו, למה? אומר שלמה המלך בחוכמתו, ככה מביא קהלת רבה. אומר שהאדם בא לבית אבלים, אז הוא מבין שזה סוף כל החיים. כולם נגיע לזה. אז הוא מתחיל להתחזק, מתחיל... להתחבר. מתחיל להתקרב. מתחיל ככה להיות... אבל כשהוא בא לשמחה, מה קורה לו בשמחה? הוא חושב שאין, זה השמחה הזאת לא נגמרת. ככה צריכים לראות את החיים, שמחים תמיד. ויותר מזה. בבית אבל ובבית שמחה יש מאכלים על השולחן. הזוהר הקדוש כותב ששולחן תמיד גורם לאנשים או להתקרב או להתרחק. שימו לב, שולחן תמיד היה בו או קרבה וסולחה, ואהבה, שלום או מלחמה. או מלחמה וריב ומדון. כמה אנשים שולחן שבת גרם להם חס שלום לריבים גדולים. שולחן זה כמו מזבח. ויש שם חידוש יפה שכותב קהלת רבה. כותב, למה טוב בוא אל בית האבל מאל בית משתה? כי אם בבית האבל באים אנשים אויבים, אז מבינים שגם ככה כולם מתים, אז עושים שלום בחיים. הוא אומר, מה עזוב, אני ואתה מסוכסכים, תראה איפה מה כולם מגיעים. למה ניפטר, נשאר אויבים, בוא תן חיבוק, תן זה, תן יד, תן שיקה, תן זה, חלס, תראה, הנה נפטר בן אדם, נפטר הלך, גם אנחנו נלך. קיר את זה נכון דברים כאלה. אבל הבית שמחה, אומרת הגמרא בשמחה, מה קורה? שותים, שמחים, מרוב השמחה, שמחה והשתייה, רואים את האויבים שמחים, לא עובר להם טוב, רבים. אבל יותר מזה, אם אפילו אוהבים מגיעים לבית משתה, יכולים לצאת אויבים. כמה פעמים ישבו חברים, שתו, אכלו, פתאום הוא קלט משהו לא מתאים, אתה מסתכל על אשתי, הסתכלת עליה, מה הסתכלת? מה אתה, פתתה, מה אמרת, זרקת מילה, נתן לו דקירה בלב. קורה בבית שמחה, שיש מצבים כאלה של פתאום מאוהבים נהיים אויבים.
אבל בבית אבלים מאויבים, אומר שלמה המלך, נהיים אוהבים. ויש שם שאלה, מה אנחנו צריכים להיות מאויבים אוהבים בזכות בית אבלים? לפעמים הקדוש ברוך הוא מפיל לנו מכה כדי שנחזור להיות מאוחדים. אבל הלוואי ונהיה מאוחדים בלי מכות בחיים. הפלתי עליכם פרו שתתאחדו בהר סיני. הפלתי עליכם אמן כדי שתתאחדו באיראן. הפלתי עליכם תמיד צרות כדי שתהיו ביחד מחוברים. תנא דבליהו כותב, בניי, מה אני מבקש מכם? שתהיו אוהבים זה את זה ומכבדים זה את זה. אי אפשר לנחם אבא שאיבד ילד, מחילה. אני, בטח לא אני. אבל אפשר פה לפחות לנחם קצת את עצמנו, לחשוב, הוא כבר לא כאן, אנחנו כאן. עם מה נצא מכאן? מה ניקח מכאן? מה השארנו כאן? איזה בן השארנו? איזה בת השארנו? איזה שם לעצמנו השארנו? מה הותרנו? בנינו? הרסנו? החרבנו? קידשנו, מה עשינו? ודע לך, אומר הבעל שם טוב, ודע לך בני, שכל דבר בעולם שתי פעולות יש לו. כשם של היין יש פעולת קידוש, כך ליין גם יש פעולת חורבן. כשם שאישה יכולה לשמש את בעלה בקודש, היא יכולה לגרום לו לחורבן הלב. כשם שילד יכול לשמח ביום לידתו, בימי חייו יכול לצייר את הוריו. כשם שמשקפיים עוזרות לקריאה, יכולים לראות בהם דברים שאסורים לראייה. וכל דבר בעולם, אומר הבעל שם טוב, יש להם שתי נתיבים. השאלה היא מה, איזה נתיב? לאיזה נתיב אתה בוחר? מה עשינו עם החיים, מאיר, העוף שלי? אתה מבין שאנחנו עכשיו יושבים פה, יום אחד לא נהיה פה. איך יזכרו הילדים שלנו אותנו? מה ישמעו עלינו? בשיבה שלנו. איך אמר לי ברק שוויגמן, שזה זה החצי שלי בכל מה שאני... ברק זה אני זה ברק, זה מבחינתי זה... איך אמר לי? הייתי בשיבה של ההוא שנפטר בחדר הצדיק מהמקווה, נפטר מדום לב בגיל צעיר. הוא אומר, בשבעה באו לבנות שלו, אמרו לה, אתם לא יודעים מי היה אבא שלכם. מה עשה אבא שלכם? אתם לא יודעים מי זה אבא שלכם. כמה הוא עזר, כמה הוא תמך, כמה הוא בנה, כמה הוא שידך, כמה הוא עזר, כמה הוא עשה, כמה... הוא אומר, אנחנו לא אמנו שאבא שלנו כזה. לא היה... ידענו שהוא צדיק, אבל לא ידענו שככה. אומרת הגמרא, וזה הכוח שניתן לאדם? באבלות של האדם. זה באבלות שאתה שומע כמה אבא היה טוב, זה נותן לך שמחה, מי היה אבא? תאר לך, באים למשפחה, האבא נפטר, ואבא היה מחזיק על ידי הקזינו. יש לו איזה קו של מחירה של דברים אסורים. מי יבוא? מה יגידו? מה יזכרו לו? כמה ילדים נרקומנים יצאו ממנו? כמה בנות מסוממות בגללו? כמה בתים התפרקו? כמה פריצות נעשו בגלל משהו מחר לאנשים? זה מה שיזכרו לך בחיים? מעשה האדם מעידים על האדם. כי טוב שם, משמן טוב. המעשים שלך, ששמן זה מעשה. השם שלך, זה מה שנעשה מהמעשה. מה עשינו? רק את זה קחו אחרי השיעור הזה, לא יותר מזה. לא. רק את זה קחו, מה? אנחנו נלך, לא נשאר פה. רק מה השארנו פה. כולם לא מכינים שמן לבד. ככה לא בוחנים את הטוב שלך, כמה אתה טוב. בגלל זה השם שלך, יותר חשוב מהשמן שאתה מכין. אמת. אמת. צריך להתחזק מאוד. צריך להתחזק מאוד בלהיות בני אדם טובים יותר. בללכת לפייס את האנשים שפגענו בהם. לא להשאיר קצוות פתוחים. תראה לך עכשיו בן אדם פגע במישהו, עלה לטיסה, הטיסה לא הגיעה ליעד.
כבר לא יכול לבקש סליחה. כל עוד אתה חי, כל עוד הנר דולק, אפשר לתקן. כן, לתקן, דע לך, כל הצרות בעולם, דע לך, כל הווירוסים האלה, זה בינם לחברו. איך אמר לי מישהו בזה? Absolutely right. זה רק ככה. זה, קח את כל המחלות שבעבר. הכל בן אדם לחברו. רבי עקיבא, 24,000 תנאים. תנאים, זה לא רבנים ש... זה לוקחים מת, מחיים אותו. קום, אומרים לו, קום, חסר לנו למניין אחד, בוא. על מה נהם שהוא שמתו בכל יום 700 וכמה? כל יום 700 ומשהו הלוויות. על שלא נהגו כבוד זה בזה. הדעה שלך שונה, בסדר, גם שלי שונה. אני לא יפה כמוך, ואני לא מתוק כמוהו, ואני גם לא חכם כמוהו. אבל תכבד אותי, אני אכבד אותך. אז הדעות שלנו שונות, לא מסכים איתך. 70 פנים לתורה, אתה יש לך גישה שונה, שלי גישה שונה. זה אומר כך. יש דברים פסולים, אבל יש גישות. גישה זה לא דבר פסול, זה הגישה שלך, זה שלי. לכן ההוא מתחבר אליך, וזה מתחבר אליי. דוד חי על גישות שונות. נגיד לכם את האמת, בדור של הבחור שיושב כאן, אלה שיושבים פה מצד שמאל שלי, הטיפה יותר ככה בגיל הזה של ה... הם לא צריכים את השיעור הזה, אני חושב. אני חושב את השיעור הזה יש להם בדם, עובר להם, זורם להם בדם. זה אנחנו צריכים את השיעור הזה. כי אלה בני אדם יום יוולדם. אנחנו איבדנו את הבני אדם. המתירנות, אין קווים אדומים, הכל מותר, הכל אפשר. פעם ילדה הייתה יוצאת מהבית בשעה שיש חושך, מה פתאום? היום ילדה מתעוררת שמתחיל להיות שקיעה. פעם ילדה היה דבר כזה חבר? אין דבר כזה, הגבר היחיד זה בעל. היום יש לה 400 חברים ואולי אחר כך בעל ואולי ילדים ואולי... פעם ילד היה מעשן ליד אבא שלו, חס ושלום, זה בושה. פעם ילד היה מסתכל על אבא שלו בעיניים, אבא מדבר איתו, הוא עושה ככה, מה חס שלום? היום ילד אומר לאבא שלו, שתוק, מה אתה מבין? מי אתה בכלל? מה? בוא אני אתקין לך, בוא אני אעשה לך ימי יושן, אתה מבין? אני אומר לך, אלה לא, אלה, אני לא יודע לך מה הם שומעים את הם, לא בשבילהם המבוגרים, לא בשבילהם, אלה בני אדם, אלה קודם כל בני אדם. אלה צריך לדבר איתם על אולי על מצוות שפספסנו, על דברים שקצת החלקנו, אבל הכי חשוב מה שצריך לדבר עלינו, לדור שלנו, בני אדם, להיות בני אדם, אנחנו איבדנו, איבדנו. כל אחד יש לו פה, כל אחד אומר מה ש... אני מדבר על כל אחד, אני מדבר על עצמי גם. להיות בני אדם, זה מה שהשם רוצה, בני אדם. כל עוד יש זמן והנר דולק, צריך לתקן את זה. צריך לתקן את הבן אדם שבנו. כי הבן אדם שבנו, המעשים שלנו, זה הבן אדם שלנו. מחר שנלך זה מה שנשאר מאיתנו, זהו. רק מה השארנו? במקום עכשיו לבכות על כל מה שאיבדנו, בוא נתחיל לבכות על מה שנאבד אם לא תיקנו. צריך עכשיו לבכות. שיום אחד לא נהיה כאן ונאבד את הזמן הזה שהוא כבר נגמר, ואז באמת נבקש, לא תיקנו. אני מציע שכל אחד מאיתנו יעשה חושבים, יפייס את מי שפגענו בו, ימחה למי שפגע בנו, ילך, יעשה שלום עם מי שחס שלום, יש לו איתו אי הבנה, מלחמה, למחול לכולם. כי בסופו של דבר אף אחד לא נשאר כאן, ורק השם הטוב נשאר אחרינו. מה שישאר אחרינו זה השמן. החלקנו, ויתרנו, סלחנו, מחלנו, לא הקפדנו, העברנו למידות שלנו, דע לך זה גדולה. זה השיעור שלי עכשיו, שאני יכול לתת אותו. מי הוא הגיבור הכובש את יצרו? לכבוש את היצר הזה, לא לכעוס. לא, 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 להעביר, להעביר. להקפיד. כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. סגולה, הכי גדולה, לא צריך רבנים, בבות, כל השקרנים האלה. כל האלה הרואים ומרגישים ו... לא, זה לא צריך. זה גם בגרוזיה היה את כל אלה, המחשפות האלה. אין הבדל בין מחשפת גרוזית בגרוזיה הגויה לבין הבבא הזה עם הכובע והזקן. אין הבדל, אותו דבר. שתיהם על חזקת גויים. עובדי עבודה זרה. רוצים סגולה לנקות? המעביר על מידותיו, מעבירים לו, לא רוב. כל פשעיו, על הכל מעבירים לך. אני אוהב את המשפחה הזאת מאוד.
אני מאחל לכם רק טוב. הלוואי, הלוואי, הלוואי ש... הדברים ככה ייכנסו ללבבות של... של כולנו. אני מדבר על עצמי קודם כל. הלוואי שנהיה בני אדם, שנכבד אחד את השני, שנסתכל על אדם מבוגר, שאני יודע שהוא בגיל של אבא שלי. וגם אומר דבר שלא מוצא חן בעיניי, אני אשתוק. כי הייתי רוצה שישתקו, שמתי שאבא שלי מדבר עם מישהו, והוא צעיר, אני הייתי רוצה שהוא ישתוק לאבא שלי. גם הוא יש לו ילדים. גם הוא אבא. לשתוק, לכבד. אנחנו זכינו, אני יכול להגיד גם אני זכיתי לילדים. בן פורז יוסף, אני לא מספיק לבקש, אני כבר מקבל מהם. לא מספיק להגיד להם מילה, רק אבא, רק תגיד. אבל מה שהולך היום בחוץ זה לא אנחנו. אנחנו, אני אומר, באמת זכינו. מה שהולך היום בחוץ זה ילדים שלא יודעים מה זה בכלל טעם, אפילו טעם של כבוד. לא יודעים. אבל איך הם ידעו? הם רואים סרטים. הם רואים כל היום סדרות, רואים כל היום... הם רואים את השטויות, רואים איך... הם רואים עבריינות, פשע, דם, בגידות. הם חיים כל היום מהמסך הזה שגמר את המוחות. מה אתה רוצה שהם יהיו? זה מערב פרוע. זה מערב פרוע. מערב פרוע. הלוואי, הלוואי ש... אני אומר את זה על עצמי, הלוואי שאנחנו נכבד אחד את השני. הלוואי. הלוואי שנעשה כבוד אחד לשני. הלוואי שלא נדבר רע אחד על השני. הלוואי שגם אם אמרת משהו ולא מוצא חן בעיניך, או לא מוצא חן בעיניו, זה הדעה שלו. כבד אותו, הוא בסך הכל בחור טוב. לא מסכים איתו, אבל לא, לא, אני לא שונא אותו בגלל זה. תהיו מכבדים אחד את השני. כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם. אתה ואני לא אותו פנים. גם הדעות לא אותם פנים. אז מה, אני אשנא אותך? אז אני אשנא את כל העולם. המצווה הגדולה שבן אדם עושה משהו טוב לבן אדם, והוא יכול להחזיר. עכשיו, בן אדם שהלך לעולמו, הוא לא יכול להחזיר. לא יכול להחזיר. אז זה המצווה הגדולה שאתה הולך למנות. אמת, אמת, אבא. הגמרא אומרת, מה זה חסד הכי גדול בעולם? נקרא חסד של אמת, שאין מתקרבים לו חסד שעושים, אם נפטר. למה? כי הוא לא יכול להגיד לך תודה רבה שקברת אותי. הוא לא יכול להגיד לך תודה רבה. האם יש אנשים? אני מכיר אנשים בדרגה כזאת שהם... הוא אומר, אני לא הולך להלוויה שלו. למה? הוא אומר, הוא לא יבוא לשלי, אני לא אלך לשלו. לא עלינו. לא עלינו. לא, אנחנו לא שם. אנחנו לא שם. אנחנו לא יכולים להתערב בעניינים של קבלת. הלוואי והמשפחה הזאת, הלוואי ונטלי הצדיקה, האחים, האחיות, ההורים, שתהיו בריאים עד 120. שהשם ייתן לאמא באמת האישה המיוחדת הזו, שבאמת, באמת, האבא, שהשם ייתן לכם כוחות, שיהיה לכם כוח להמשיך ולעשות טוב ולהטיב עם כולם, ושהחיוך תמיד יהיה על פניכם מעתה ועד עולם. אמן ואמן. אני מודה ל... חכמים גדולים שהיו שלנו. מי הכי עשיר בעולם? יש פשוט, מי עשיר? הוא שהכי עשיר בעולם, ושיש לו ילדים טובים. זה האמת. אמת. אמת. בן פורת יוסף, שימחת אותי מה שאמרת. אתה צודק ב-100%. אם אתה חינכת, כמו שצריך, אין לך בושה. אמת. הוא יוצא, אבל צריך לחנך, צריך להגיד, שהוא ייתן כבוד לאנשי אחרים, ואתה נכנס באוטובוס, נכנס בן אדם בן 85 אפילו. אני עכשיו, זה קף 40, אף אחד לא קם. אני אותו בכוח, אני נכנסתי אותו בכוח. למה? אם הענק, אם יהיה סבריץ, הוא יכול. הוא יכול למות במקום. איך יכול להיות המקום? אז בגלל זה מחנכים ילדים שלמה אתה נותן כבוד לבן אדם, ואז זה חוזר, נותנים כבוד להורים שלך. אני מסכים איתך 100%. הלוואי ו... תמיד נלמד להיות טובים יותר, להשתפר להיות טובים יותר. שנכבד את ההורים שלנו, נאהב את ההורים שלנו. נעשה כבוד להורים שלנו, נעשה שם טוב להורים שלנו. לא נבייש אף אחד, ולא נתבייש בעצמנו.
נעשה כבוד לכל אחינו ולכל העם שלנו הקדוש, ותמיד נזכה לבוא וטיפה לחזק ולשמח את ישראל בשעה צרה וצער. שכל המשפחה הזו ידעו ששון ושמחה, אמן ואמן, ושידעו ישועה ונחמה, אמן אמן, ושהשם ייתן לכם כלבבכם הטוב וכל עצתכם מלא אמן ואמן. מאיר ונטלי, אני מודה לכם על כל התמיכה, על כל העזרה. אייל, משפחת מאיר, אייל ונטלי, אני מודה לכם. שכל משפחת מאיר והמשפחה של החם וחמה שלך, שיסקו לנחת ושלום, שכמו פניך הטובות והיפות יהיו ככה גם חייך טובים ויפים. אמן. שהזוגיות שלכם תהיה מוצלחת, ויהיה לכם שלום בית אדיר. אמן. ושבעזרת השם תראו רפואה מהילד ומכל הילדים. אמן. שיהיה לכם שמחת בלי די. ושתמיד לא משנה מה יהיה, הבנו אחד את השני, לא אהבנו את מה שהוא אמר, לא בשבילנו, לא התחברנו, לא קרה כלום. מותר. אבל אסור דבר אחד, לזלזל אחד בשני. אסור לא לכבד אחד את השני לדעות השונות אחד של השני. אני ימין ושמאל, סבבה. אבל כשאני רואה את השמאל הזה ואני יושב איתו בארבע עיניים, אני מחבק אותו, מכבד אותו, אחי. ואני אוהב אותו כי הוא אח שלי. הוא לא בדעה שלי. אבל אחרי הכל הוא אח שלי. וזה מה שהגדולה של האדם. זה הדבר היפה שיש בעולם. הכי יפה שיש להשם. שאנחנו שונים. אנחנו לא דומים, לא גדלנו באותו בית, לא אותו חינוך, לא אותו אוכל, לא אותו, איך אומרים ברוסית, קולטורה. לא אותו קולטורה. אבל דבר אחד כן אותו. יש לנו אותו דם. אנחנו אחים. מכבדים. ושמכבדים, אפילו שהדעות שונים, אומר הקדוש ברוך הוא, אני איתכם. אני זוכר מבית חמש, שהייתי בית 15. ושאלתי מי זה רב אחרי התפילה, למה ככה? מתנהגים, הגויים נגד היהודים. הוא אמר, אם יהודים, רוב, לא יכול להיות 100%, אבל רוב, אם הולכים דרך תורה, כל העולם יזריק אותם כמו ילד. איך קוראים לך? מיכאל. כשם ששימחת אותי עם הדברים המתוקים שלך, ככה הקדוש ברוך הוא ישמח אותך. ואת כולנו, אמן ואמן. אני מודה למשפחת מאיר, לאייל ונטלי הצדיקים. אני מודה להם על כל מה שהם עושים בשביל כל עם ישראל. אני מודה לכולם על שצפו בשיעור והיו איתנו כאן. שניפגש בעזרת השם בפעם הבאה רק בשמחות בעזרת השם. ושנשמע ממך ומכל האבות שיש להם אושר מהבנים ומהבנות. מעתה ועד עולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.